ברוכים הבאים לאתר מוטוריקה, המרכז המוביל ללימוד רכיבה על אופניים לילדים ונוער, החלקה על רולרס, גלגיליות ולימוד מיומנויות ספורט ותנועה ענפות כדוגמת מיומנויות כדור ורבות נוספות אותן תמצאו בדף לימוד מיומנויות באתר. אתם צופים כעת בקליפ הממחיש לימוד רכיבה על אופניים לילד מדהים בן 4 ו9 חודשים, יהונתן שמו. כדאי לזכור שרכיבה על אופניים היא בעצם מיומנות מוטורית יציבתית מובהקת. ולמה אנחנו מספרים לכם את זה? כי בעצם פה בא לידי ביטוי היתרון המשמעותי שלנו. כמומחים למוטוריקה ויציבה, פיתחנו במשך השנים שיטת לימוד בלעדית ללימוד מהיר ביותר של הרכיבה. שיטת הלימוד שלנו היא בעצם פלח מתוך שיטת מוטוריקה לכללית יותר, הנחשבת פורצת דרך בתחום התפתחות הילד, כיום ומבוססת כמובן על עקרונות מדעיים. כפי שפירטנו עבורכם בהמשך הדף, רכיבה על אופניים כוללת למעלה מ-11 מרכיבים מוטוריים יציבתיים, כדוגמת מנגנוני יציבה, יציבות שרירית מפרקית, הפרדת תנועות, קואורדינציה כללית כמובן ועוד ועוד. שיטת מוטוריקה המבוססת על עקרונות מדעיים מתייחסת בעת הלימוד לכלל המרכיבים המוטוריים יציבתיים הרלוונטיים. מעבר לכך, בעת הלימוד ביכולתנו להבחן אונליין באופן מהיר ומדויק את הקושי או הקשיים הספציפיים של הילד בכל אחד משלבי הלמידה והלימוד ולהעניק להם מענה מיידי. מענה מיידי בעצם ימנע מהילד את התסכול הפוטנציאלי בזה שהוא נתקע במרכאות ולא מצליח להתקדם. כך שבעצם אם מקצועיות חשובה לכם, בהחלט הגעתם למקום הנכון. כפי שניתן לראות בבירור בקליפ, הלימוד מתייחס גם לכלל המרכיבים המעשיים ברכיבה, כדוגמת ישיבה נכונה על האופניים, התחלת נסיעה, שליטה ותמרון, סיבובים שתראו בהמשך הקליפ, וכמובן בלימה בטוחה. לימוד מקיף של כל משתני הרכיבה מעניק לילד ביטחון עצמי רב, תחושת שליטה וכמובן עצמאות מלאים. שימו לב, הבחירה שלנו לרוץ לצד הילד במהלך הלימוד היא אינה שרירותית. העובדה שאנחנו רצים ליד הילד בעצם מאפשרת לנו להעניק לו את הביטחון המקסימלי וגם לגרום לו תחושה של ביטחון מלא שיש מי שמלווה אותו בריצה ונכון להתערבות בכל רגע נתון. לידיעתכם, אנחנו עוסקים בלימוד רכיבה על אופניים לילדים כבר 14 שנים, נכון לשנת 2010. לימדנו מאות רבות של ילדים לרכוב, גם כולל ילדים בעלי קשיים מוטוריים, כדוגמת סרבול מוטורי, קשיים בשיווי משקל, הפרעות קשב וריכוז, היפוטוניה ועוד ועוד. כך שאם לילד שלכם יש איזושהי בעיה מוטורית כזו או אחרת או בעיה יציבתית, הסירו דאגה ובידיים טובות. ואם תהיתם לרגע לגבי התקשורת שלנו עם ילדים, אספר לכם שיש לנו תקשורת פשוט מעולה עם ילדים. למה אנחנו מתכוונים? קודם כל התמצאות מרשימה, את זה אתם תראו, בכל עולמות התוכן שלהם, כאילו שאנחנו 24 שעות ביממה יושבים מול מסך הטלוויזיה ומחוברים לערוץ הילדים או ערוץ אופ, או הכל בהתאם כמובן לגיל של הילד ולתחומי העניין שלו, אבל בעצם תקשורת עם הילד היא א' ב' היא נר לרגלינו, כי בעצם בהיעדר תקשורת כזאת הילד לא ייהנה ולא השגנו פה בעצם שום דבר. ההנאה עם הילד היא דבר מרכזי בעת הלימוד, מה גם שיש ילדים שלא מעוניינים לשתף פעולה או שמרגישים כאילו שאילצו אותם להגיע ללימוד. בכל אופן בתחילת הדרך כל המתחים האלה דועכים בשניות בודדות של תקשורת נחמדה עם הילד, ולפתע שוכח שהוא לא רצה בכלל ללמוד ועובר הלאה למוד של פן והנאה, והילדים האלה פשוט לא רוצים לחזור הביתה.